לוד, ערב טוב קהל קדוש, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן, בכל הברכות כולם ובכל מלדי מיטב אמן ואמן. ברשות הקהל הקדוש בלוד, ברשות מרנן ורבנן, ברשות כל אחד לפי מעלתו, לפי גדולתו, לפי ידיעתו בעזרת השם, ברשותכם. אנחנו ככה ברשות משפחה יקרה, משפחת רפאלוב, ברשות ההורים היקרים, וברשות הבת הצדקת, ויקטוריה, שבעזרת השם אני אזכה לראות בחופתה איתכם ביחד במהרה, ואני רוצה יותר מזה להיות זוכה, שזה יהיה אחד הבחורים שסביבי, שהוא יזכה גם הוא, לא רק לראות מהצד, אלא לחיות חיים שלמים עם צדקת כזו. קהל קדוש, לבקשת המשפחה וגם לצורך, כי כל הזמן אני אומר, זה נושא שצריך לדבר עליו הרבה, ולא רק צריך לדבר עליו, לדבר עליו, אלא לדבר וגם לקיים שלדבר עליו. ואחרי שנדבר עליו עוד פעם השבוע הזה והיום הזה, גם נקיים אותו יותר. על מה אני מדבר? אני תכף אגיד לכם. למה בחרתי בנושא הזה? אני אגיד לכם למה. הוא נושא קבוע אצלי. תמיד תוכן חדש. אבל אתמול הייתי בדימונה. הייתי אתמול בשני שיעורים. בוא דסטין, בוא צדיק שלי. הייתי בשני שיעורים בבאר שבע ודימונה. באמצע השיעור בדימונה נכנסה אישה, לא עלינו, לא עלינו, למשפחת עשור, האימא של צור, שאיבדה בן לפני תקופה מסוימת, קברה בן שלה. האימא הזאת, מהיום שקברה את הבן שלה, החיים שלה לא חיים. וזה בדיוק כמו השיעורי תורה, זה בדיוק כמו המדרשים שאנחנו תמיד מביאים, שבן שקובר אבא ממשיך לחיות, אבל אבא שקובר בן, החיים שלו יותר לא חיים. לא יעזור לאף אחד. שילד קובר אמא, אז הוא כואב לו יום יומיים אחרי זה הוא חי. אבל שאמא קוברת בן, היא לא חוזרת לחיים, החיים שלה זה למות. ואתמול הקדוש ברוך הוא הראה לי את זה בעיניים שלי. אמא שבורה, אמא גמורה, אמא שכואב לה כל הגוף. אמא ש... לראות אותה, ולבכות. כל מי שמכיר את הסיפור הזה בדימונה, איך שרואה אותה בוכה? אני אתמול הייתי אחרי השיעור, נכנסתי לבית שלה. האישה כבר לא מכירה מימין ושמאל. אין לה חיים, אין לה רצון לחיות. דבר אחד היא כן רוצה. להיות עם הבן שלה איפה שהוא נמצא. קהל קדוש, שאתה שומע על מקרה כזה, ועל עוד מקרה עכשיו באוטו, בדיוק אנחנו היינו בשיחה, על אמא שבוכה כי הבן שלה נפל לסמים, הילד הזה שהוא נפל למקום שאני לא יודע אם אפשר להרים בחזרה מישהו משם. המחלה הכי גרועה בדור הזה זה סמים, ויש כאלה שאומרים סמים קלים רבנו. הקלים האלה הם הכי קשים היום. הם גומרים את האדם, את השפיות, את המוח, הם גומרים לאדם את החיים. שלא נדבר על אלה שנפלו לסמים קשים. אני כל היום סביב הנושא הזה, על כמה הורים מצטערים מהילדים שלהם. אני כל היום סביב דבר אחד שכבר קשה לשמוע, במיוחד שיש לי ילדים. כמה הורים סובלים מאותם אנשים שהם נתנו להם את החיים. כמה הילדים הפסיקו לכבד הורים. מושפעים, לא מכבדים, אין להם טיפת ערכים, מוסר, כבוד, מינימלי להורים. ואני אומר, ריבונו של עולם, כמה כפיות טובה למי שנתן לנו עולם. כמה כפיות טובה למי שנתן לנו חיים. ודווקא היום מדבר קצת מספר אורחות צדיקים. וככה הוא כותב, בשער החמישי שער האהבה, ואהבת אביו ואמו תהיה על דרך זה, שיחשוב שגידלו וטרחו בו ללמדו דרכי השם יתברך, והורו וחינכו לתורה ולמצוות, ובהם יקיים מצוות הבורא יתברך, כדכתיב כבד את אביך ואת אמך. דווקא פה על אורחות צדיקים הזה אני רוצה רגע לגעת נקודה. נכון, לא כולם זכו לגדול על ברכי התורה. לא כולם פה זכו שההורים שלהם גידלו אותם לדרך התורה. נכון, לא כולם פה זכו. אבל בדור שלנו,
זה דור של המון חוסרים. זה דור של המון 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 בעיות לאנשים בחיים. עד כדי כך בעיות אהובים של ילוד, שהיום הורים כבר לא רוצים להיות הורים, או לא יודעים להיות הורים, או אין להם מושג מה זה להיות הורים, למרות שהם אמא ואבא בחיים. אמא ואבא זה עובדה. שילדת, נולד ממך, אבל האמיתי, אמא ואבא זה מי שמגדל ומחנך את הילדים שלו. למה אני מכיר הרבה אמאות שילדו וזרקו את הילדים? אתמול שאני יוצא מבאר שבע, בא לי בחור קווקזי מתוק, עם דמעות בעיניים, אמר לי, שהייתי בן 8 חודשים, אבא שלי זרק אותי. היום אני בן 28 והוא פתאום רוצה לחזור לחיים שלי. איך אני אמור להתנהג הרב? אז אבא, במושגים הביולוגיים, זה מי שאתה באת מהזרע שלו, ואמא זה מי שיצאת מהרחם שלה. אבל בשיעור אחר שהיה לי בקריית ים ביום ראשון לפני שבועיים, באמצע השיעור שלי שלא היה מצולם, עמדה אישה מאחורה, כמו כאן, שיש מלא נשים מאחורה, והיא אמרה לי שבגיל 2 אמא שלה זרקה אותה, ובגיל 23 היא רוצה לחזור להיות איתה. האם אני צריכה לכבד אותה? אז בגלל הכרת הטוב, שאם לא אמא שלך לא היית כאן, או לא אבא של אותו אחד בבאר שבע, הוא לא היה כאן, אז מהכרת הטוב צריך לכבד אותם. אבל אמא ואבא בחיים, אני רוצה להגיד לכם משהו. זה לא דווקא מי שהביא את הילדים. זה מי שגידל וחינך אותם. כי לא חוכמה להביא אותם. חוכמה לגדל, לחנך ולטפח אותם. כי ילד זה עציץ מלא לצורך של חום, אהבה, שמש, אור ומים. ואם יש לך אבא שהשפיע עליך, ששפע אותך, שנתן לך שפע של חום ואהבה, איך אתה מסוגל להחזיר לו רעה ולהיות כפוי טובה? היום לילדים לצערי, אין להם ערך לדור מה זה אבא ואמא. לא מלמדים אותם מה זה אבא ואמא. לא מסבירים להם שזה ערך עליון. תראו, ילקוט יוסף מביא על כיבוד הורים בשולחן ערוך על סימן רשמם, רשמם א', מביא הרב יצחק יוסף שכיבוד הורים זה במחשבה, במעשה ובדיבור. אז אני דרשתי בתלמון לא מזמן על כיבוד הורים במעשה. אבל מה זה כיבוד הורים במחשבה? כיבוד הורים במחשבה זה שאדם לא יחשוב לעולם רעה על הוריו. לעולם לא יבזה את תורה במחשבה שלו. אפילו על זה הקדוש ברוך הוא מדקדק. איך אפשר לחשוב על אבא שנתן לך, שהשקיע בך, שגידל אותך, לחשוב עליו רע, או לחשוב רע עליו בכזה מובן אחר? אבא שלך ביקש ממך, וואי, נמאס לי ממנו. הוא לא אומר את זה בפה. הוא חושב על זה, נמאס לי ממנו. אתה לא מתבייש? איך אפשר להגיד במוח, אדם לעצמו נמאס לי מאבא שלי. אומר הספורנו, מבטיח אני בשם השם, שמי שמקבד את הוריו בדיבור, הכוונה מדבר אליהם יפה, מדבר אליהם בכבוד, מדבר אליהם כעבד למלך, מי שמכבד אותם בדיבור, מי שמכבד אותם במעשה, המעשים שלו זה כבוד, ומי שמכבד אותם במחשבה, אומר הספורנו, מבטיח אני לאותו ילד, שלא יעונה לו כל רע, ואפילו מקטרגים ומסתינים בדרך, יזיז אותם הקדוש ברוך הוא בעצמו ממנו. כי שלי הוא, זה שלי. כיבד אותי, כיבד את ההורים שלו, כיבד אותי. 3 שותפים לאדם. אבא, אמא והקדוש ברוך הוא. אנשים שאני אומר בשיעורים שלי ושומעים אותי פעם ראשונה, ואני אומר להם, אני לא יושב סנדק בחיים על אף אחד. רק על הילדים שלי ובעזרת השם הנכדים שלי. לא יושב סנדק אצל אף אחד. מה, לא יושב סנדק? למה לא? כי אני לא אבא שלו, אני לא סבא שלו. מה, אבל אתה מכבדים? מה זה מכבדים? מי אני שיכבדו אותי? אחד צריך לכבד אותו. אבא שיכבד את אבא שלו, יושב את סנדק על הנכד שלו. זה כבוד. מה, באמת, מה זה כל הכבוד? למה שמעתם רב אומר אחרת? זה רב. אם הוא אומר אחרת, הוא לא רב, הוא הקרב, הוא גבטן, הוא נפוח, הוא שרוח.
יש אחד שראוי לשבת סנדק. זה הסבא על הנכד. ואם הוא ישב, תן לצד השני. ואם הצד השני ישב, אחרי זה תחשוב על רבנים. קודם כל זה אבא. זה לפני הכל בחיים. מה, אני עמום, כל... מלדץ, איזה מלדץ, תוכל לך לדץ. איזה מלדץ, איזה מאמא, איזה מלדץ, זה א' ב' של החיים. אבא ואמא. לפני כולם. אני אתמול ישבתי סנדק. התנאי שישבתי סנדק היה שיש, אין הורים, אין אבא. יש אבא, אין אבא. וצד שני, יש אבא, אין אבא. טוב, אני אבוא. אין מישהו יותר משהו? לא, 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 אין. ישב האבא שלך? כן. האבא שלה ישב? כן. טוב, אני אבוא. אני אבוא, ישב סנדק. ואחרי דקה אני הולך שם, אני שוכח אותו, אני לא זוכר אותו בכלל. במקרה הטוב אני עוד זוכר אותו. בוא נהיה כנים. אבל יש אחד שאף פעם לא ישכח את זה. אף פעם לא שכח אותו. היחיד שיש שם לעזור לנכד שלו, לבן שלו, זה אבא שלך. אני אשב שמח, אבא שלך יהיה עצוב? זה הגיוני? אבא זה משמעות, ואת עלית על כולנה. אמא זה ואת עלית על כולנה, זה לא עוד אנשים. זה לא עוד סתם אנשים, רבותיי. אבא ואמא זה הזוג הכי, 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 הכי חשוב בעולם. אתם צריכים לראות סיטואציות בחיים. אתם לא תאמינו. איך נראים הורים שקברו ילד? אין להם חיים, הם קבורים. הם הולכים פה בינינו, אבל מהלכים מתים. אתה חושב שיש עוד בריאה בעולם? מישהו שימות עליך ככה? שמוכן להתחלף איתך, תצא מהקבר, אני אכנס? זה, אני אומר לך בתור אבא. הנה הבן שלי פה מצלם היום. אני מוכן למות למען הילד הזה. אני מוכן למות במקומו, אם זה אני, הוא ברור שזה אני. אם זה לראות חיים, אני הוא שהוא יראה, אני ראיתי מספיק. יש עוד מישהו שיחשוב עליו ככה ויהיה מוכן למות למענו כמוני? אף חבר, אף בן אדם, אף אחד. יבוא החבר הכי טוב בעולם שלו. אתה חושב שהוא יאהב אותו כמוני? בחיים לא. היום חברים, כדי לשמח אותם, אתה צריך לספר להם כמה רע לך בחיים. היום חבר הכי טוב שלך, 20 שנה חבר, ברטוחה. פתאום יש לך איזה משפט, ומישהו ילשין עליך. אתה לא יודע גם מי ילשין עליך. ואין לך חבר, מה זה חבר? אח, שותף, אח. שותים מאותה צלחת, אוכלים מאותה צלחת, שותים מאותו כוס, הכל. איך מישהו אמר לי? זה היה אח שלי. חוץ מאשתי הבאתי לו הכל. 28 שנה ביחד. הוא אומר, אני יושב בבית משפט, אומרים לי, חכה, אתה תקשיב עכשיו מאיפה כל העדויות. הוא אומר, אני משתגע, מי, מי? וזה שהולך להיכנס אתמול, דיבר איתי, אח שלי, אל תדאג, יהיה בסדר. אומרים, העד מדינה ייכנס, אומר, מי נכנס? אח שלי, חבר שלי. גם מי שלא מי אשר בטחתי בו, אוכל לחמי, הגדיל עליי עקב. זה שהבאתי לו שלום, עשיתי לו שלום, אכלתי אותו, השקעתי אותו, ישן איתי, אכל איתי, היה לי פת לחם אחרונה, כך. בסוף מי יצא מלשין עליי? הוא. זרק עליי עקב. איך אני אומר ואני לא חוזר בי? יש בחור אחד בחיים שלך, איגור, כפרה עליך. אחד. שלא ילשין, לא ימחור. אחד. בחיים לא יזרוק אותך, לא יפיל אותך, ימחור כליה בשבילך, גם יתחלף איתך, אם צריך אתה, הוא למטה להיקבר, הוא מוכן בשבילך, זה אבא שלך, תזכור את זה. יש פה בחור שיש לו חברה יותר טובה מאמא שלו? יש פה איזה בחורה שיש לה חברה יותר טובה מאמא שלה? היחידה שלא תמכור אותך. היחידה שלא תלשין עליך. היחידה שהיא מחר חס ושלום תעשה תאונת דרכים וצ'רנך על כיסא גלגלים. היא לא תגיד, אני צעירה, אני צריכה בעל. גם לי יש רצונות וחשקים. אני עדיין צעירה, אני רוצה לראות חיים. מה, נולדתי לטפל בסיעודי? נכון, הייתה אהבה. הוא היה גבר, הוא היה לו מה לתת, אין לו מה לתת לי יותר. יש אחד שלא תגיד לך את זה אף פעם.
היא תסחוב אותך. היא תישן לצדך. היא לא תעזוב את המיטה שלך. היא תאכיל אותך. זאת אימא שלך. יחידה בעולם. תזכור את זה. אנשים שאומרים את זה לפעמים, זה מזדעזעים. ממה מזדעזעים? זו אמת. זה אמת. יש כמו הזוג הזה. אומרת הגמרא, אפילו מאכיל אביו פיסיו. אבא שלך ביקש ממך עכשיו, בא לי סטייק. כל החיים האכיל אותך סטייקים. ידעו בי קטן. כל החיים האכיל אותך בסטייקים. פתאום בא לו סטייק. ואתה איזה גבר, אתה השתבח שם הולד. אתה גבר. נסעת להם בן חמו, קנית לו את הסטייק הכי טוב בעולם. 350 שקל לקילו. הבאת לו סטייק, וואחד סטייק, זה אם אתה מרביץ למישהו מסטייק, הוא מקבל כפה של החיים. בן פורת יוסף, אובי, אובי. 700 גרם סטייק, משהו, תומוק. השתבח שמו, אתה מדיק את המנגל, כל הידיים שלך שחורות. מדיק, עושה אש, מסריח הבגדים, החולצה הוגו בוס שלך הלכה לכביסה. גיצים עפים. אתה חצי שעה רק על המנגל. הלכת להביא, אתה 3 שעות לשמח את אבא שלך, כי אתה ילד טוב. אתה מנפנף, שם לו, מדליק את האור בערב, אבא שלך פתאום נהיה רעב. אתה 3 שעות, מטבלן לו. הופך לו את הסטייק. אתה בא להגיש לו, אתה אומר לו, כך. אומרת הגמרא, רשע שכמוך אתה. נכון, קנית, השקעת, הדלקת מנגל, עשת, אבל יש את הפוף, אתה רשע. אין רשע כמוך. אין לך שכר. למה אתה רוצה את האוויר? אתה יודע כמה אבא שלך הוציא אוויר עליך ולא התלונן? איגור, כמה אתה עובד כל היום כפרה עליך, חיים שלי, שהברסת לי תקופה ארוכה מהשיעורים, אתה תקבל מכות אחרי זה, תאמין לי. אתה אל תראו אותי ככה, אתה. דסלין. כמה אנחנו עושים בשביל הילדים? כמה אנחנו רצים יום ולילה, יום ולילה? הבן שלי שבוע שעבר אמר לי, אבא, אני מחליט, החלטתי החלטה סופית, אני יוצא איתך 2-3 שיעורים בשבוע, לא יותר. למה? היה איתי 4 ימים רצוף, מתוך 5. כשהבן פה עושה כל יום 2-3 שיעורים. הילד בנסיעה נרדם, הגיע הביתה נרדם, עלה לחדר נרדם. הילד נגמר. אמרתי לו, ככה, אני מאז שאתה נולדת, אני ככה עובד בשבילך. ואם מחר אני מבקשתי ממך משהו, אתה יכול לעשות לי פוף? לא, אצלי זה לא קורה כפרה עליו. אצלי בן פורת יוסף, הילדים שלי אין פוף. אבל לחשוב שיש אבא, כמוני, לא כמוני, מה שאני עובד למען הילדים, פרנס. והבן שלו, שמחר הוא ביקש ממנו מה שיעשה לו פוף, אומרת הגמרא, אפילו מאכיל אביו פיסיו, אתה מאכיל את אבא שלך בסטייק הכי מובחר. אתה 5 שעות עושה לו הכל, ממנגל, קונה, מטבלן, ומגיש לו את זה עם... נמאס לי כבר. אתה רשע, אומרת התורה. איזה ערך עליון זה בתורה, אבא ואמא. איזה ערך עליון. כמה אדם צריך במחשבה שלו, במחשבה, לעשות להם כבוד לזוג הזה. אומר אורחו צדיקים. ואחיו, ואחיו, ואחיותיו, ושאר קרוביו, יואב על דרך זה שיחשוב שהם עוסקים בו, להביאו למעלות שם לעבודת הבורא יתברך, והוא יעסוק בהם, ללמדם ולהוכיחם, ולא יישא להם פנים, ובזה יש לו שכר רב, והיא מידה גדולה, וחרפה לא נשא על קרובו. והרבה תועלת יש לו לאדם בקרוביו. כמה אדם צריך לכבד אנשים, קרובים, אחים, בני דודים, אתה צריך לבד את כולם. אבל יש זוג אחד מעל כולם. זה אבא ואמא. אין יותר חשוב מהם. קהל קדוש. אני רוצה להגיד לכם משהו. אני שקלתי אם להגיד, לא להגיד. ואני רוצה להגיד לכם, לשתף אתכם, לוד. אני לפני שבועיים זכינו לעזור לחתן קלה. במשך 2.5-3 עזרנו לחתן קלה,
כדי שלא יחסר להם שום דבר לחתונה, ברוך השם, ברוך השם. אני לא רוצה לרמוז יותר מדי, כי זה מוקלט וזה מצולם. אבל לפני כמה ימים, פנה אליי אבא ששמע שעזרנו לחתן קלה, ואמר לי, אני יכול לדבר איתך רגע בצד אחרי השיעור, אני צריך אותך דחוף. אמרתי לו בקשר למה, אמרה לי בקשר לבן שלי, חתן קלה. אמרתי לו, אין בעיה אבא, מה שתבקש, אני אשאל לך. יצאתי מהשיעור, אמרתי לו, תקשיב, אני ממש מהר, נזכרתי שיש לי פגישה, אבל בבקשה ממך, תגיד לי מה אני צריך לעזור, אני אעזור לך. אז אמר לי, לא, לא, לא ליד כולם, זה יבייש אותי. אמרתי לו, ברוך השלם, זה יבייש אותך? ברור שלא ליד כולם. בוא איתי לכיוון האוטו, תלווה אותי, אני ואתה ניכנס לאוטו, תלווה אותי. אמר לי, רבנו, מה שלומך, איך אתה מרגיש? אמרתי לו, בסדר, ברוך השם. אמר לי, תראה, בעזרת השם, הבת שלי מורה להתחתן אחרי החגים. בסביבות נובמבר, דצמבר, לפני חנוכה. יעני, יש לי עוד חצי שנה, פחות. הוא אומר, אם תגיד לי שזה מצווה, אני אעשה את זה. אמרתי לו, מה? הוא אומר, אני לפני שנה ושלושה, ארבעה חודשים, לפני פורים, שנה שעברה, הוא אומר, קיבלתי התקף לב, אירוע לב. ואחרי שקיבלתי התקף לב, אני כל דבר שאני עושה, הלב שלי בום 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 בום, ואני... גם הרופאים אמרו לי שאסור לי לעשות מאמץ יותר. אסור לי להתאמץ יותר מדי. אז אשתי ממש אוהבת אותי, אבל גם אשתי חולה. אשתי חולה במחלה הארורה הזו. ואנחנו כבר שנים במחלה הזאת, עוד כמה שנים. אמרה, אני לא רוצה לאבד אותך. אם אני אאבד אותך, אני אמות. עם מחלה, בלי מחלה, אני... אני... אומר לי, אני 33 שנה נשוי לאישה הזו. אבא בן 54. אמרתי לו, איך אני יכול לעזור לך, חיים שלי? תגיד לי, אם אני יכול לעזור לך, אני אעזור לך. יש לי, אין לי, אני אעזור לך. אומר לי, בחיים שלי לא ביקשתי מאף אחד כלום. אף פעם. אני מאוד מתבייש. והתחיל לבכות, אמר לי, והבת שלי עוד פחות בחצי שנה מתחתנת. הם אמורים להיפגש איתנו, הוא אומר, ככה, אחרי תשעה באב, יעבור הזמן, הם רוצים להיפגש איתנו, לסגור פרטים מדויקים, מי נותן מה, מה נותן מי. אמרתי לו, והוא אומר, ואין לי מה לתת לילדה שלי. אין לי מה לתת לה. אין לי. אין, אני ריק. אין לי פרנסה, אני לא עובד, אשתי לא עובדת. אני חי מכלום, אני רוצה לעבוד, אני לא יכול, אני לפעמים קם, עושה מאמץ, טיים, הנכדים, הלב שלי לא עומד בזה. אמרתי לו, אז מה השאלה החיים שלי? הוא אומר, האם זה בסדר שאני אלך דלת דלת ואני אקבץ נדבות? זה מצווה? אמרתי לו, קודם כל כתוב בשולחן ערוך, שיש מצווה ללכת מפתח בית לפתח בית ולהביא ממון ולהשיג כסף לחתן קלה לחופתם. אפילו אם אספו, עכשיו חס שלום, לא עלינו, אספתם פה בבית כנסת הזה, אספתם פה בבית כנסת הזה, אספתם כסף למקווה, אספתם כסף אפילו, כמעט כמעט כל דבר שבקדושה, ופתאום יש חתן קלה שאין להם, יש מצווה לקחת את הכסף באישור אלה שנתנו, ולתת לחתן קלה. אפילו ילך לפתח ביתם של אנשים ויבקש צדקה ושיעזרו לחתן קלה. למה אני מספר לכם את זה? למה אני מספר לכם את זה, איגור? תראה, אבא, בחיים לא ביקש כלום. אף פעם לא ביקש עזרה מאף אחד. ביישן. אתה גם רואה עליו איש מתוק, רבנו, איש מתוק, בן פורת. אתה רואה עליו, חבק אותו, חיבקתי אותו מהפעם, איזה איש מתוק. יש פה אחד, לא משנה מי, מה זה דומה לו? כאילו, מזכיר אותו, וזה לא מעזור פה, לא משנה, גם... מה זה חיבקתי אותו מהפעם? נכנסתי לאוטו, ירדו לי דמעות, אני רגיש, אני עוד אני מודה. אמרתי, תראה מה זה, אבא, מוכן להתבייש, לקבץ נדבות, מוכן לעבוד חולה למות,
מוכן הכל שיהיה לו לתת לבת שלו לחתונה. אני אומר, ויכולה פה איזה בת חצופה, חס ושלום, לתת חוסר כבוד להורים שלה? יש פה איזה חצוף אחד שיכול לבוא ולהגיד, לא נתנו לי מספיק, לא עשו לי מספיק, איזה בושה זה. איזה ילד שצריך להיות מבויש, עם חצוף, עם בלי בושה על הפנים. דור שאיבדו בושה, חוץ פייזגה. בת כמה אלימה, בן על אביו. להגיד להורים, לא עשיתם למעני מספיק. איפה המינימום הערכה והכרת הטוב? איפה הכרת הטוב להורים האלה שמתאמצים בשבילנו? דדן, איבדנו את זה. איבדנו את זה. אבא שלך עושה למענך, גידל אותך. איפה הכרת הטוב? זה אבא שמוכן למות למענך. הוא מת בשבילך כל יום מזיע. עושה את זה מהלב שלו, לא עושה פו. ואתה פעם אחד אומרים לך, תביא לי רגע כוס תה, אתה אומר, עוד פעם אתה מבקש ממני, תבקש מההוא, מה, למה ממני כל הזמן? אתה לא מתבייש. זה כבוד. זה אומרת הגמרא, רשע שברשעים. לווה רשע ולא איש, כל החיים אבא שלך נתן לך, אתה לא יכול קצת להחזיר לו, אתה לא יכול הכל. קצת, קצת. אני נפגש עם אנשים, אני שומע אנשים. הרגו להורים את החיים. הרגו להם את החיים. אני אומר, כמה אדם צריך לחשוב פעמיים מה שאני עכשיו עושה? כמה אני צריך לחשוב, כמה נחת או חס ושלום צער אני אגרום להורים שלי בזה? אבא שלך תמיד חשב עליך. היה לו 1,000, מה אני אקנה ב-1,000? תמיד זה היה 900 בשבילך, 100 אולי בשבילו. תאמינו לי. הורה נורמלי, מעט לעצמו, הרבה לילדים. אתה מקבל היום מזכורת, אתה חושב קצת בשבילהם. לא אמרתי לך, תן להם 900, תשאיר לך 100. אבל לפחות 100,000, נתת להם איזה 100. קנית לאבא שלך איזה מתנה. קנית לאבא שלך איזה משהו יפה, איזה בוסם שהוא אוהב, איזה חולצה חדשה, משהו, חשבת על זה. אבא, אני רוצה מחשב. כך בן שלי כפר עליך. אבא, יש איזה משחק, אני יכול לקנות? כך חיים שלי. אבא, יצא איזה דיסק חדש בזה, אני יכול, אתה יכול להביא לי שאתה נוסע עכשיו לחול? אני אביא לך חיים שלי. אבא, יש עכשיו איזה משהו עם קוד בזה, אפשר לקנות? כן, חיים שלי. כמה קיבלת מאבא שלך? אבא שלך יושב על איזה מחשב ישן. למה אתה לא בא אומר לאבא שלך, אבא, הבאתי לך מחשב חדש. חדש, אבא, משהו מהטופ שבטופ. לא, לא צריך. מה זה לא צריך, אבא? זה לא אחוז ממה שקנית לי במחשבים ומשחקים. מה זה שטויות אלה? מגיע לך. חשבנו פעם על זה. זה מה אומר ילקוט יוסף מביא על הבית יוסף, על השולחן ערוך. פעם אנחנו, היה לנו מחשבה על ההורים. אנחנו הפעלנו את המוח, כמה מגיע להם. הרי כתוב, מחשבה גוררת לאחר מכן מעשה שבאה בעקבות המחשבה שהייתה לאדם. אתה התחלת לחשב מה אבא שלך צריך? מה אמא שלך צריכה? אתה עושה מהלכים, אתה חושב אולי אני אצייר את אבא שלי במהלך הזה? אולי אבא שלי חס שלום יהיה בצער מהמהלך הזה? אתה חשבת על זה? אתה היום עושה, אתה לא חושב פעמיים. אולי הגיע הזמן שנחשוב כמה פעמים לפני שאנחנו עושים משהו. כמה אנשים מצטערים כל היום מזה, אתם יודעים? מכל השיחות שלי זה הורים מצטערים מילדים. אני אומר, מה, השתגענו? איפה המוח? כמה פעמים אבא שלך עמל בשבילך, הלך תלה בשבילך, קדח בשבילך, הרים למענך, על הגב סחב. מה לא עשה? פעם אחד אומר לך אבא שלך, בוא תרים איתי, ואתה פוף. אבל חבר שלו אומר, חבר שלו אומר לו, אחי, בוא תעזור לי רגע. הוא מרים לו את המכונת כביסה, הוא מרים לחבר שלו, חבר של יומיים. לאבא שלו לא. אתם מבינים איזה עול, איזה דור הגענו? מה
יש לי בחור, אמר לי רבנו, אני יודע שמה שעשיתי זה לא מצווה, אבל אני יודע שמבחינת אבא שלי שמחתי אותו ויש מצווה לשמח את אבא שלי. אמרתי לו, מה עשית? הוא אומר, אבא שלי בן 65, אוהד ריאל מדריד. כל החיים שלו, החלום שלו, היה לנסוע למשחק של, איך זה נקרא? סופר קלאסיקו. יעני, ריאל ברצלונה. תראה, תראה מה אמר לי, בחור, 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 תראה מה אמר לי, תראה צדיק שלי, תקשיב מה אמר לי. אמר לי, אני יודע שזה לא מצווה לנסוע לראות כדורגל. אני יודע שזה לא מצווה לנסוע לעבור את הארץ, לגור, ללכת לחוץ לארץ. אני יודע רבנו, אני יודע, אמר לי. אבל לאבא שלי יש חלום. לראות משחק ברצלונה ריאל. הוא אומר, התקשרתי לחברה מסוימת בארץ שמתעסקת בכל החבילות האלה. יצא לי 2,500 יורו, מלון, טיסה ומשחק, כרטיס כניסה. הוא אומר, היית צריך לראות את החיוך של אבא שלי. אבא שלי היה האדם הכי מאושר עלי אדמות. אחד על זה שחשבתי עליו, שתיים על זה שהזמנתי לו, שלוש שהגשמתי לו חלום שהוא לא יכל בעצמו לעשות, הוא לא רצה, הוא לא ניסה, וארבע, חמש, שש, שבע הביא לי את כל הטענות. אני אגיד לכם את האמת, נשארתי פה ורפה. נשארתי פה ורפה. אומר לי, אני יודע שזה לא מצווה לראות כדורגל. אני יודע שיש בזה עבודה זרה. אני יודע. אבל אבא שלי רואה כל היום כדורגל. הוא עושה הרבה שטויות בחיים, חלל שבת, אוכל לא כשר, מה הוא לא עושה? הוא אומר, דבר אחד חיפשתי לשמח אותו. שימחתי אותו. אומר לי, אני לא רוצה עכשיו שתענה לי, אני לא רוצה עכשיו שחס ושלום אתה תגיד לי, אני רק רוצה להגיד לך ששימחתי את ההורים, ששימחתי את אבא שלי. ממה אני התפעלתי? דסלין, ממה התפעלתי? אהוב שלי, חיים שלי, מה התפעלתי אני? התפעלתי מעצם זה שיש אדם שכל היום בראש שלו זה לשמח את אבא שלי. מה משמח אותו? אני אשמח אותו. אומר לי, ראיתי אותו עם דמעות, מחייך, מבסוט, שמח. הכי חשוב לי שאבא שלי ישמח. כמה צריך להפעיל את השכל הזה? את הרגש בלב. אהובים שלי, לוד. יום אחד הם לא היו כאן. לידור, חיים שלי, הם לא היו כאן. כל עוד הם כאן, תכבדו אותם. יום אחד הם לא היו פה איתנו. המשנה ברורה אומר שהורים הולכים מן החיים, זה... תראו מרן החפץ חיים, בהלכות כיבוד אביהם, בהלכות כיבוד הורים, אתה... כמה מוסר יש... אומר החפץ חיים, אומר, אבא ואמא נעלמים מכאן? זכור שלא נעלם מכאן אף פעם. זכור שלא נעלם. וכמו שאתה תנהג כלפיהם, סיכוי גדול שככה הילדים שלך ינהגו כלפיך. חיים הכל גלגל. מה שאתה תעשה יעשו לך בחזרה. תכבדו אותם, תקשיבו לי. אחד מגיע להם. שתיים כדאי לכם. שלוש זה שווה את זה. תקשיבו לי. למי שזכה ועדיין יש לו פה הורים, וההורים שלו בין החיים, בבקשה ממכם, בשבילכם, לא בשבילי. לכו הביתה, תקשיבו לי. שלח לי אתמול הקלטה פלוני אלמוני, בחור בן 40 פלוס, שאתמול זו הייתה הפעם ראשונה שלו, שהוא אמר לאמא שלו, יש לי את ההקלטה הזאת, אני יכול להשמיע לכם, הקליט לאמא שלו, לא היה מסוגל להגיד לה בפה. בן אדם בגיל 40 פלוס, לא היה מסוגל להגיד לה בפה לאמא שלו אף פעם שאני אוהב אותך.
אחרי השיעורים שלי האחרונים על כיבוד הורים, הוא לא היה מסוגל להתקשר, הוא שלח להודעה אמא, אני פעם ראשונה הולך להגיד לך את זה, אבל שלי שאני אוהב אותך. להגיד לאמא שאני אוהב אותך, זה לא נשי, זה אנושי. ומי שיכול להגיד לאמא שלו שהוא אוהב אותה כל יום, שיגיד. כי יום יבוא כפרה עליך, כבר לא נוכל להגיד. ושלא נוכל להגיד, זה הכאב והעבדה הכי גדולה שלנו. במיוחד שיש לנו אמא טובה, שיש לנו אבא טוב. כי בדור המשוגע הזה, גם לאבא ואמא טובה, זה כבר לא מובן מאליו שהם קיימים. כי היום יש הורים משוגעים שהביאו ילדים, אבל לא רוצים להיות הורים. אז מי שזכה ויש לו, שבעזרת השם, בעזרת השם, יכבד אותם. יענג בהם בכבוד. בסדר? אהובים של ילוד, אני לא רוצה מכם הרבה בשיעור הזה. אני לא מבקש הרבה. באמת שלא. אבל מהדברים הבודדים שאני מבקש מכם בשיעור הזה, אולי מהדבר הבודד היחיד שאני מבקש מכם בשיעור הזה, זה כל עוד הזוג הזה חי, תנו לו נחת, תעשו לו נחת. תכבדו אותם. לא משנה מה עשו לכם. לא משנה כמה לא יכלו לתת לכם. לא לכל הורה יש מה לתת. אבל כל הורה שהוא הורה אמיתי נותן את הלב לילד שלו. ואם נתנו לכם אהבה בחיים, תחזירו להם אהבה כל עוד הם חיים. תאמינו לי, זה מתכון להצלחה בחיים. אני מכיר אמהות שהיום גם לא שואלות ומתקשרות מה שלום הילדים. ובא לי חצוף אחרי השיעורים שלי ואומר לי, איך אני אכבד אותה? היא מוציקה לי. מה עשתה לך? כל יום, כל שעה, איפה אתה? איפה אתה? אכלת? לא אכלת. עשית? לא עשית. למה אתה נשמע ככה? עזבי אותי. לא, אתה נשמע עצוב? חיים של אמא. אמא, נשיגעת אותי? מה היא מציקה לי? אמרתי, יבוא יום. היא לא תפסיק לך. וזה יציק לך שיותר לא מציקה לך. כי אף אחד בעולם לא יציק כמו אמא. אף אחד לא ידאג לך כמו אמא. היא הכפוי טובה. אתה צריך לאבד כדי להעריך אותה. היא המשוגע. אני אומר, את השיעורים האלה, הלוואי היו מלמדים בבתי ספר של הילדים. היום מלמדים אותם אצל החולניים, שאבא ואבא, פאפי ופאפי, שווה משפחה. אתה יודע מה? כבר לא משוגעים בבתי ספר. משוגעים ההורים ששולחים את הילדים לבתי ספר חולניים. סליחה, חילוניים. אותו דבר. תתעוררו. צאו מהשיעור לא בהודעה. מי שפה יכול לנסוע עכשיו לאמא שלו, ניסע לאמא שלו. נשק לה את היד. יש לך אבא טוב, לך לאבא שלך, תנשק לו את היד. צא עכשיו מהשיעור, תהיה גבר. תקשר לאמא שלך, התגעגעתי אלייך, אמא אני אוהב אותך. אמא תודה על הכל. אמא תודה. לא יודע מה יקרה עוד דקה אחרי השיחה הזאת. אבל בשיחה הזו של הדקה אני רוצה להגיד לך שאני אוהב אותך, תודה על הכל. תהיו גברים. צאו החוץ, תקשרו לאמא. אמא, חיים שלי, סליחה שפגעתי בך. סליחה שאי פעם לא נהגתי בך בכבוד. סליחה שציירתי אותך, לא התכוונתי. היום אני מבין, אני מטומטם. אני השתבשה דעתי עליי. תעשו עכשיו, עכשיו, תוציאו טלפון, תשלחו עוד האמא. אני עוד דקה יוצא מהשיעור פה. אני אוהב אותך, אני מקשר אליך, אני מת עלייך, אמא. מי יודע עוד כמה זמן הם יישארו פה? מי יודע כמה זמן נשאר להם? יש לי בחור עכשיו, דיברנו איתו בטלפון. מאז שאבא שלו נפטר. הילד נפל לדיכאונות. כל היום בוכה, אני רוצה את אבא, אני רוצה את אבא. עכשיו, באוטו. אני רוצה את אבא שלי. לא יכול יותר בלי אבא שלי. געגעתי לאבא שלי. ואתה, יש לך אבא. אתה רוצה להתגעגע עליו ולבכות? תתגעגע עליו פה, שהוא לידך. שהוא לידך, תתגעגע עליו, תכבד אותו. זה צריך ללמד כל שבוע, פעם בשבוע, ללמוד. כן, המרן החפץ חיים, החזוני שאומר, צריך ללמוד את זה כל יום.
שעה ביום, לפחות. אנחנו שעה ביום לא מלמדים את זה, אבל שעה בשבוע לפחות כן. כי זה זוג הכי חשוב בעולם הזה. זה אבא ואמא. אני מקווה שהתחזקנו בשיעור הזה. היה לי אתכם את ה-50 דקות הכי מתוקות שהיה לי לאחרונה על נושא השיעור הזה. אני מודה לויקטוריה הצדיקה שהזמינה אותי לכאן היום, היא וכל משפחת רפאלוב. השם יזכה את כולכם וכולנו, ואני ביניכם, לראות בחופה של ויקטוריה במהרה, אמן. קהל קדוש, קודם כל תודה רבה שהייתם בהמוניכם, והייתם קהל מתוק, קדוש, ראיתי פה דמעות של אנשים, ואתם יודעים מה אני התרגשתי מהשיעור הזה הכי הרבה? ראיתי פה דמעות של צעירים. ראיתי אנשים צעירים עם דמעות בעיניים. אנשים שרוצים לבכות, אבל משחקים אותה גבריים. חבר'ה, זה גברי לבכות. במיוחד שמדברים על אבא ואמא. זה לא נשי, זה אנושי להיות בוכה. לדעת שאנחנו החסרנו מהם הרבה. צאו מכאן ותנו להם את הכבוד שמגיע להם. כי כשהם לא יהיו פה, אתם תבכו על זה. כל שארית חייכם, תזכרו את זה. הנה, אני אומר לכם. ואני לא אומר לך את זה מניסיון, כי יש לי אבא ואמא שיהיו בריאים. ויש לי חברים קרובים שאיבדו הורים, והם מעידים בפניי. לא ידעתי מה זה לאבד אבא, עד שאיבדתי אבא. לא ידעתי כמה יהיה חסר לי. אומר לי, אין יום שאני לא קם עם חור בלב, הרב. חור בלב. חור בלב. אני שבוע הבא, לפני, אני חושב שבוע הבא, יום ראשון אני חושב. יש לי איזה אירוע. חופה. ילד נכנס לחתונה בלי אבא. ביקש שאני אלווה אותו. אחד השיחות הכי קשות שהיו לי בחיים. למה? אני השתבח שמולד, יש הבן שלי פה, בעזרת השם, אנחנו, בעזרת השם, מחכה לחופה שלו. אחד השיחות הכי כואבות שהיו לי בחיים. הוא ביקש ממני ללוות אותו לחופה לפני 3 חודשים. אמרתי לו, מתי החתונה? אמר לי, לפני התקופה של בן י"ז ל... אמרתי לו, אני רושם ביומן, אני בא לחתונה שלך, אבל למה אני אלווה אותך? אומר לי, הרב, אני גדלתי בלי אבא. אני מגיל 13 בלי אבא. אומר, היחידה שגידלה אותי הייתה אמא שהייתה כמו אבא בשבילי. ואני רוצה להגיד לך שאיבדתי אבא, אחרי שנה הכרתי אותך ביוטיוב. היום אני בן 22. אני 8 שנים שומע אותך. וכל פעם שאתה מדבר על אבא, אני בוכה, אומר לי. כל פעם שאתה אומר אבא, אבא, יש לי דמעות בעיניים. אומר לו, למה? חיים שלי. אומר לי, כי התגעגעתי לאבא שלי. איזה אבא טוב היה לי. ואני נכנס לחופה. אז אשתי מלווה אותה אבא שלה ואימא שלה. ואותי מלווה אימא שלי. והיה לי אחד שם שהשלים לי את החוסר. שימח אותי. נתן להבין איך אני משמח את אבא שלי. זה אתה. אמרתי לו, חיים שלי, אני מלווה אותך לחופה. אם אני לא טועה, זה יום ראשון הקרוב. ילד שאין לו אבא. אתם, יש לכם אבא. ליווה אתכם לחופה. ילווה אתכם לחופה. לכו תעריכו, תנשקו אותו. תגידו לו תודה רבה. תקשיבו לי. לכו תעריכו אותם. כי לצערי מעריכים אותם שהם כבר לא כאן. לא, תודה רבה שהייתם בשיעור הזה. אני מודה לקדוש ברוך הוא שזיכה אותי לדרוש את השיעור הזה. 3 דברים. אחד, מי שרוצה להזמין שיעורי תורה לעיר לוד, לבית, לבית כנסת, לכל מקום, בכל נושא שהוא יבחר או אני אבחר, המספר להזמנת שיעור 052-977-1033. אני אחזור. המספר להזמנת שיעור 052-977-1033. דבר שני, לוד,
יש לי פה שיעורים בקרוב לידכם, ברמלה, ובעוד מקומות ממש קרובים אליכם. אפילו בלוד, אם אני לא טועה, יש עוד שיעור. אני לא בקי ביומן, חוץ מהיום מחר. מי שרוצה לדעת מתי אני נמצא בעיר שהוא גר בה, אפילו מי שצופה בבית, בכל עיר שהוא גר בה ורוצה לדעת מתי נהיה בעיר שלו, רוצה לדעת מתי נהיה, יכול לקבל עדכון יום לפני או באותו יום, כמו שחלקכם, אני מאמין, קיבל עדכון שאנחנו פה היום, נכון? אז המספר לעדכונים זה 050-63-222-3x2-63. אני אחזור לעדכונים, צריך לשמור את המספר בזיכרון ואז לשלוח הודעה בוואטסאפ או בהודעה רגילה, צרפו אותי, שם ועיר שלכם. המספר לעדכונים 050-63-222-63. דבר אחרון, מוטי, מוטי, בוא. אנחנו פה, דיברתי על הורים, ילדים, אז יש פה את הסבא, אבא והבן, היום יום הולדת של הילד המתוק הזה, ומוטי הוא מהקרובים שלי, אני לא אוהב להגיד תלמידים, אני לא אוהב את זה, אבל הוא מאנשים שאני גאה בהם שהם קרובים אליי כפרה עליו. אז גם הוא כאן, הבן שלו ואבא שלו, אבא שלו שאני מאוד מאוד אוהב, שתבח שמו לעד, אז יאללה. אז אנחנו ככה נעשה חלק אל הילד במעמד זה בעזרת השם, שכל המעמד הזה, כל השיעור הזה, כל הזכות של השיעור הזה, היום ויקטוריה מקדישה אותו לעילוי נשמת הסבתא, האמא. תמרה בת ניקדם. תהיה נשמתה צורה בצרור החיים, אמן ואמן. בוא קושקוש, בוא אליי, בוא. חבר'ה, אנחנו נעשה פה חלקה, ובעזרת השם נעשה ונצליח. איי, קושקושון, בוא. טוב. אז הרינו באים לקיים מצוות, ובארת הרע מקרבך. לילד לא מורידים מהצדדים, פאות משאירים, אנחנו מורידים לו מהמקום של הדין. דין זה למעלה. פה זה חסד. זה, הזקן זה חסד, לא... טוב, זקן עדיין אין. אז אנחנו נוריד לו מלמעלה, שאנחנו באים לקיים מצוות, ובארת הרע מקרבך, שלילד הזה לעולם לא יהיו דינים. ואני... סבא, בוא. בוא. אז אני... אז בוא. אין דבר. אז בוא, אני לא סתם מחזיק את המספריים ומחכה, כי כשמדברים על כיבוד הורים צריך לדעת גם לקיים את זה. אז עם כל הכבוד לרב רונן, לרונן הקטן, אני גדול רק במשקל, אני קטנצ'יק. עם כל הכבוד שמוטי אוהב אותי, נותן לי את הכבוד, אני רוצה לכבד את הסבא. הרב, תחור גם אתה אחד. עכשיו אחרי שהסבא חתך והוא העיקר, גם אני אחתוך. אבל יש פה ראשון ואחרון, זה הסבא. סבא נזכה לחתונה שלו. אמן, אמן. זה מספרים של הספה? וואו, תראה, וואו. תגיד תודה רבה לרב. תודה רבה לך, תודה. ברור, אני 100%, מכבד את זה מאוד, תודה רבה לך. חבר'ה, לא משנה מה יש לכם בחיים, קביעת מזוזה תביאו רב, סנדק תביאו רב, חלקה תביאו רב, אבל האבא יושב, קובע וחותך. חיים שלי. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל. ולפיכך בהם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען, צדקו יגדיל תורה ויאדיר קדיש. רגע.